שלום, פרשת דברים, אנחנו מתחילים פרשה חדשה, ספר חדש, ספר דברים. נתעכב הפעם על השם של הספר, דברים. דברים משום דיבורים. רוב הספר הרי אלו נאומים של משה לפני פרדתו מעם ישראל. השפת אמת עומד על המושג הזה, על דברים. הוא מביא מדרש, אלה הדברים אשר דיבר משה. שואלים חז"ל, וכי לא נתנבא משה אלא זה בלבד? אלה הדברים, רק את הדברים האלה של ספר דברים? הרי כל התורה כולה הוא כתב. אז מה הכוונה אלה הדברים? אלא מה תלמוד לומר אלה הדברים מלמד שהיו דברי תוכחות. את כל התורה הוא כתב, אבל אלה הדברים אלה דברי תוכחות. לכאורה לא כל כך ענינו. חוץ מדברי התוכחות של ספר דברים, הוא אמר עוד דברים. אבל מה הכוונה שספר דברים אלו דברי תוכחות? הרי לא כל ספר דברים זה ספר תוכחה. מסביר שפת אמת שהלשון דיבור מול אמירה יש לה משמעות מאוד מסוימת. קודם כל, לדבר זה אל מישהו, זה למישהו נוכח מולך, בניגוד לאמירה שיכולה להיות הרבה יותר כללית. ובדיבור, אומר שפת אמת, תמיד יש הוראה, הנחיה, הדרכה. בניגוד לאמירה שיכולה להיות גם כן סתם אמירה אינפורמטיבית. דיבור בא אל מישהו להגיד לו משהו לעשות. במיוחד יש פה את ההכוונה. את ההכוונה של משה לעם ישראל. כל ספר דברים זה הכוונה. באיזה מובן? לא רק במובן של להורות מה לעשות, אלא במובן יותר עמוק. וכאן יש עוד מדרש מעניין שמביא שפת אמת, שמדבר על המילים האלה, אלה הדברים. תראו את ההפתעה. בהתחלה על משה, עד שלא זכה לתורה, כתיב בו, לא איש דברים אנוכי. איך משה מתחיל את דרכו במעמד הסנה, בספר שמות? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, לא איש דברים אנוכי. כך הוא מתחיל את דרכו. אבל בסוף, כיוון שזכה לתורה, נהיה דברן גדול, והוא יכול להגיד לנו את כל ספר דברים. שינוי אצל משה. אומר שפת אמת, השינוי לא אצל משה. משה לא נס לכו. השינוי אצל העם. ופה הנקודה העיקרית של הדיבור. מה שהספר דברים עשה, הוא הצליח להפנים אצל העם את התורה שמשה נותן להם. בהתחלה שמשה מגיע לעם ישראל, הוא לא איש דברים, לא כי הוא לא יכול לדבר, אלא כי העם לא ראוי עדיין לקלוט, עדיין העם רחוק מלקבל את התורה. רק אחרי מהלך ארוך של כל החומשים שעברנו עד עכשיו, אפשר להגיע סוף סוף לספר דברים, לספר התוכחות, כלומר לספר ההפנמה, ההפנמה של תורה שמשה שעם ישראל מקבל ממשה. באמת, שפת אמת, כל ספר דברים הוא ספר של תורה שבעל פה. עד עכשיו קיבלנו תורה, תורה שבכתב. עכשיו הגיע השלב של להפנים את הדברים. עד עכשיו, אומר שפת אמת, התורה הראשונית קיבלנו בהר סיני, ניתנה מיד אחרי יציאת מצרים. אבל התורה שעכשיו משה נותן לנו, כלומר, את ההפנמה של הדברים, איך היא חודרת אל הלב, ואיך היא הופך להיות חלק מאיתנו, היינו צריכים לעבור 40 שנה של מסעות, כמה מלחמות, וכל המסעות שנעשו במדבר, כך זכו לבחינת תורה שבעל פה. מה שמשה מלמד אותנו זה שדברי התורה לא נשארים רק בגדר אמירה אלוהית, איזה ציווי והדרכה, תורה משמיים. היא צריכה גם לחדור אל הלב ולהיות חלק מאיתנו. שפת אמת ממשיך בהתחלה קיבלנו את התורה במובן של קבלה, של נתינה. ועכשיו אנחנו מקבלים את התורה במובן של קבלה, צריכים לקבל את התורה. כמו שחז"ל אומרים שעד 40 שנה אדם לא עומד על דעתו של רבו. רק אחרי 40 שנה אפשר להגיד שאפשר להתחיל להפנים את התורה הגדולה שקיבלנו. השפת אמת מסיים, למשל מאוד יפה, אומר השפת אמת, ארבעת החומשים של התורה מול החומש האחרון של דברים, מקבילים לתפילין של יד מול התפילין של ראש. התפילין של ראש יש בהם ארבע פרשיות, ארבע בתים שיש בהם את הפרשיות הנפרדות. התפילין של יד, כל הפרשיות נמצאות בית אחד. ארבעת החומשים הראשונים הם תפילין של ראש, הם התפילין על ראש האדם, כנגד המוח, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. זו הנהגה האלוהית של תורה שבכתב, תורה שקיבלנו משמיים, עם כל הניסים העל טבעיים שעברנו מתחילת התורה ועד לספר דברים. אבל זה הדבר הגדול, האלוהי השמימי. כל זה נשאר שם, זה לא חודר אלינו. צריכים אחרי זה שתבוא גם כן התפילין של יד, בית אחד, שומצא על הלב. לך לאות ולא לאחרים לאות. אדם מפנים את הדברים, אדם לוקח את הדברים ומכניס אותם ללב. רק מתוך זה אפשר להגיע, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. רק אחרי שאדם מכניס את הדברים ללב, הוא יכול באמת להגיע לחיות בצורה מלאה את המדרגה של תורה שבכתב, כמו שקיבלנו אותה מסיני. לסיכום, התורה שקיבלנו עד עכשיו, בכל ארבעת החומשים הראשונים, הייתה משמיים, הייתה גבוהה.
עוד לא ירדה לפסים מעשיים, עוד לא עברה תהליך של הפנמה אצלנו. וכל ספר דברים, כל התוכחות שמשה מוכיח אותנו לאורך כל הספר, באות להפנים את התורה הזאת לתוכנו, שהיא תהיה חלק מאיתנו. וידוע שיש מגדולי המוסר, שכשהם רוצים לקרוא ספר מוסר, היו רוצים להתחזק, היו קוראים את ספר דברים. ספר דברים הוא ספר המוסר, כלומר ספר ההפנמה של כל התורה הגדולה שקיבלנו משמיים, איך היא הולכת וחודרת לתוכנו והופכת להיות חלק מאיתנו ויושבת לנו על הלב. שבת שלום.